סגולה נפלאה, קמע נפלאה לשמירה והגנה, מהרבי מלובביץ', להגיד כל יום את הפרק האישי שלנו לפי הגיל. היום ברוך השם זכיתי, זה יום ההולדת שלי ואני נמצאת פה אצל רבי שמעון בר יוחאי להתפלל ולהגיד את הפרק החדש שלי. וכל אחת יש לה פרק אישי, כל אחת יש לה פרק אישי לפי הגיל. ואם את נגיד בת 20, אז הפרק שלך הוא פרק כ"א, כי סיימת את ה-20 שנה שלה והתחלת שנה 21. הרבי מלובביץ' אומר, זה סגולה אגב מהבעל שם טוב הקדוש, שזה ממש לשמירה והגנה, לזיווג טוב, לכל הישועות שאת צריכה, לקום בבוקר אחרי התפילה, להגיד את הפרק האישי, ואפילו גם את הפרקים של הילדים שלך, מי שלא יודע לקרוא בכוחות עצמו, תקראי בשבילו. גם אני קוראת כל יום, ברוך השם, כל יום מאז שאני ילדה קטנה, את הפרק שלי, וכשהתחתנתי, עשיתי את הפרק של בעלי, ואני קוראת את של הילדים, ועכשיו גם את של הנכדים. אז שיהיה בעזרת השם בשורות טובות לכולם. ואם את רוצה לדעת מה הפרק האישי שלך, את יכולה לכתוב לי בתגובות, ואני אכתוב לך בשמחה. שיהיה לנו בשורות טובות, אמן.